עם הרבה חיות, זה רק באגדות יכול להיות. מה שעכשיו עומד לקרות שייך לחבל האגדות. המלכה הרעה מקנאה ביופיה של שלגיה ושולחת צייד להרוג אותה ואת ידידה קלאוס. בזמן שקלאוס נלחם עם הצייד, בורחת שלגיה עמוק לתוך היער. ושם היא פוגשת שבעה גמדים, המזמינים אותה לחיות בביתם הקטן. המלכה המיושעת בעזרת ראי הקסמים מגלה ששלגיה עדיין חיה. היא מתחפשת לאישה זקנה ומנסה להרוג את שלגיה, וחוזרת לארמון לחגוג את ניצחונה. שבעת הגמדים מצילים את שלגיה ומזהירים אותה שלעולם לא תדבר יותר עם זרים בזמן שאינם נמצאים. שלגיה עצובה וחולמת על קלאוס ועל נסיך יפה תואר שמחפשים אחריה. שבעת הגמדים מנסים לעודד את רוחה בשירה ובריקודים, אך המלכה מגלה ששלגיה עדיין בחיים. ועתה נמשיך בסיפורנו על שלגיה ושבעת הגמדים. אני טוען שהיא חלמה ותו לא. אתה צודק, אך שלגיה אומרת שהיא לא חלמה, ואולי זה בכל זאת היה חלום, אולי קלאוס והנסיך מחפשים אותה באמת? מאז התאונה הנוראית שהייתה לשלגיה עם המלכה, היא עצובה קצת, אבל לפחות יש בתקווה שנסיך ימצא אותה באחד הימים, והתקווה הזאת הייתה לחלום, והחלום הפך למציאות בעיניה, זה הכל. אבל אתה חייב להודות שמצב רוחה השתפר מאוד מאז. היא מאמינה שהיא ראתה משהו, וזו הסיבה היחידה שהיא מאושרת. באמת נחמד לחלום, אבל שלגיה חייבת להשלים עם זה שהיא עלולה לבלות איתנו זמן רב, מסכנונת. אני יודע! אני יודע למה שלגיה חולמת על נסיך! היא בטוחה שהנסיך הוא גיבור אמיתי, ורק הוא יוכל להציל אותה! אבל אנחנו כאן כדי לשמח אותה, ולגרום לזה שהיא לא תהיה עצובה יותר. נכון מאוד! אנחנו יכולים גם לספר לבדיחות או לאפות לעוגה, אבל נראה שהגיע לגיל שבו זקוקים למישהו שיעניק לה חום, אהבה והבנה. לזה שלגיה זקוקה. אני לא חושב שאני מבין אותך. כמו שאמרתי, שלגיה זקוקה לגבר שיקיר, יעריך ויואהב אותה מאוד. היא זקוקה לבעל. בעל? כן, בעל. לפי דעתי המלומדה, היא מנסה לרמוז לנו שהיא מחפשת בעל. אתה צודק, יום שישי. עלינו באמת להתחיל לחפש לנסיך שיגרום לאושר כל חייה. לזה היא זקוקה, אחים. כל חייה? אני מכיר מישהו מתאים, והוא הגבר המוסלם בשבילה. יעריך, יכבד, ויואב אותה. אני אציע לנישואים. מה? האם יש למישהו התנגדות לכך? מה דעתך יום שישי? אני חושב שזה רעיון מצוין יום א', למעשה גם אני חשבתי על אותו דבר עצמו. גם אני! אינכם יכולים, זה היה רעיון שלי. אני היחיד שיהיה מסוגל לגרום לאושר. בעצם אני הוא היחיד הגורם לה לחייך, ולכן היא המתאימה לי. אני האח הגדול, אני יכול להתאים לך. שקט! יש לנו כאן בעיה, בואו נחפש פתרון. לא ייתכן שכל אחד מאיתנו ייגש לשלגיה ויציע לה נישואים. אינכם מבינים, זה מאוד מביך. אני חושב שיש לי רעיון. אני מציע שכל אחד מאיתנו יכין לשלגיה מתנה, ומי שהמתנה שלו תמצא חן בעיניה ביותר, יציע לה נישואים. אני מסכים. גם אני. אני מסכים, כי אני בוודאי אנצח אתכם. גם אני. אני כבר אכין משהו משגע. סיכמנו, כל מי שרוצה להשתתף בתחרות ולהציע לנישואין, יביא את המתנה שלו לא יאוחר ממחר בארוחת הבוקר. בסדר! בסדר גמור, קדימה. מה שהם עליזים היום? ובאותו הלילה תכננה המלכה המרשעה תוכנית צדונית חדשה. המלכה הייתה נחושה בדעתה להרוג את שלגיה, ולשם כך התכוונה להיעזר בכוחות האופל של המכשפה שהיא קלעה בארמון. היכנסי, אינני נועלת את הדלת לעולם.
תהי, אני שמחה לראותך. מה אוכל לעשות למענה? יש לי בקשה קטנה אלייך. את חושבת שתהי מסוגלת לבצע אותה בשבילי? כמובן, מלכתי. רק תבקשי, ואמלא את בקשתך, משום שאני חווה לך תודה על החדר הנפלא שנתת לי. טוב מאוד, אני רוצה להיפטר מאויב עתיק שלי. כמובן, התחביב החביב עליי הוא רצח. מכשפה יקרה, אולי לא הבנת אותי נכון. לא התכוונתי ממש לרצח. לא חשוב, אלמד אותך שיטה שהמצאתי בעצמי. ובאותו הזמן, היו הגמדים עסוקים בהכנת מתנותיהם לשלגיה, וכל גמד קיבה ששלגיה תעדיף את מתנתו. לאחר יום שלם של תכנונים ורעיונות, צץ במוחו של יום שני רעיון מבריק, והוא הלך ליער והביא כלי מלא דבש טרי. הוא עמד לאפות עוגת דבש. הגמדים עבדו וטרחו כל הלילה. כאשר זרחה השמש, גמרו הגמדים להכין את מתנותיהם. זו באמת מנגינה חמודה יום שישי, אבל אני בטוח ששלגיה תעדיף את המתנה הנפלאה שלי. היא תעדיף לקבל את הנעליים שלי, היי! יום שני, עליך להביא את מתנתך, כי שלגיה עומדת להתעורר בכל רגע. ומה הכנת אתה יום חמישי? מה עם מתנתך? זו המתנה! הנה מתנתי. וואו! מי היה בכלל חושב לתת עוגה במתנה? אפיתי עוגת תפוחים כי שלגיה אוהבת תפוחים, וציפיתי אותה בדבש טרי. היא נראית טעימה מאוד. מאיכן השגת את הדבש הטרי יום שני? מצאתי אותה ביער. לכן הלכתי אמש לשם. בוקר אור. השולחן מלא במתנות נפלאות. אתם הכנתם את כל זה? אני לא מאמינה למראה עיניי. הכנו הכל בשבילך. הכל בשבילי, אבל אין לי היום יום הולדת או כל אירוע חשוב אחר. אמרו לי. מדוע הכנתם כל זאת? הכנו אותם. רצינו להביע את הערכתנו על כל מאמצייך וטרחתך על שעזרת לנו בניקיון הבית. אבל אני גרה כאן, ולכן אני עושה הכל. זו בכלל לא טרחה עבורי חמודים שלי. אנחנו עדיין חושבים צעת האורחת שלנו, ואנחנו נוהגים לתת מתנות לאורחנו. קבלי אותם סלגיה, בבקשה. דרך אגב, סתם ככה, אולי תאמרי לנו איזו מתנה מוצאת לכם בעינך יותר מכל, אנחנו כל כך נרגשים. איזו מתנה? קשה להחליט. כולה נראות נפלא. אנחנו יודעים שקשה לך מאוד להחליט, שלגיה, אבל המטרה חשובה מאוד. את לא צריכה לדאוג, פשוט עלייך לבחור את המתנה שהכי הכי מוצאת לכם בעינייך. זה הכל. אני אומר לכם מה. תנו לי לחשוב על כך זמן מה. דוב שהסתובב ליד הבית הריח את הדבש שהשתמש בו יום שני לעוגה שלו. האם החלטת? בחרתי את המתנה היפה. איזו מהם? כולן מוצאות חן בעיניי מאוד, אבל המתנה שהכי... דוב! מה אתה רוצה? מה הוא מחפש לפי דעתכם? איך אני יכול לדעת? אל תפגע בנו! איך ידע הדוב שיש לנו עוגה בתוך הבית? הוא בוודאי הריח את הדבש שנמצא בתוך העוגה. כן, יום שני אמר שהוא שם דבש טרי בעוגה שלו. אם כך, הוא גנב את הדבש מן הדוב כאשר הוא ישן. הדוב הריח את הדבש והוא מצא את העוגה. הוא היה חכם ממך? אני לא מאמין למראה עיניי. האם הזאב אומר לך משהו? כן, הוא ראה שני בחורים צעירים רוכבים על סוסים בסביבה. הם היו במרחק שני הרים מכאן. למה הוא התכוון? אולי אלה שני האנשים שלגיה טוענת שראתה בחלומה. אבל הרי אתמול החלטנו שהיא בסך הכל חלמה. ידעתי את זה כל הזמן. שלגיה ראתה את הנסיך ואת קלאוס. לא נדע זאת עד אשר נמצא אותם. אינני יכול לחכות עוד, שלגיה תהיה מאושרת כל כך.
אני שמח שלא סיפרנו לה כלום. אני לא רוצה שהיא תדע דבר עד אשר נהיה בטוחים לגמרי. יום ראשון, האם לא טעינו טעות חמורה שהסרנו את סילגיה לבדה בבית? לא, לפני שעזבנו אמרתי לה בדיוק מה לעשות. הקשיבי היטב, שלגיה. יש לנו משהו חשוב לעשות, ובזמן שלא נהיה כאן, אני מבקש ממך שלא לצאת בשום פנים מן הבית, אחרת המלכה תפגע בך. בסדר? לא אכפת לי בכלל. או, אתה עדיין רעב? ואנחנו גם מבקשים שלא תכניסי איש לתוך הבית, גם אם הוא ידבוק חזק בדלת, ברור? מובן שלא אכניס איש. טוב מאוד, ועכשיו נשקיע אותי על ראשי לאות הבטחה. ברצון רב. היי, ואל תתני עוד אוכל לדוב הרעבתן הזה, הוא כבר חיסל עוגה אחת, ומי יודע מה עוד הוא יאכל. אני מצטערת יום שני, באמת שהתכוונתי לאכול חתיכת עוגה לאחר הארוחה. תגידי שלגיה, באמת רצית לבחור בעוגה שאפיתי למתנה הכי מוצלחת? כמובן, הרי תפוחים הם המאכל הכי אהוב עליי. ידעתי. אותך דוב טיפש, בגללך כל חלומותיי נהרסו. שמעת מה שפגיעה אמרה, היא אהבה את העוגה שלי. אוי, יום שני, אין צורך להתרגז כל כך. ודאי שיש, את לא מבינה? הרי אמר במפורש שהיית בוחרת בעוגה שלי. או, דוב יקר, אתה כבר הולך הביתה? לך ואל תעז לחזור לכאן יותר לעולם. הוא לא מתכוון לזה, דוב, תוכל תמיד לחזור. אני כן מתכוון לזה, לך ואל תשוב. חבל מאוד שהדוב זלל את העוגה שלך. תכננתי ללמד אותך חרוזים יפים כדי לדקלם לשלגיה. אם לא הייתי גונב את הדבש של הדוב, אולי בכל זאת היא הייתה בוחרת במתנה שלי. היא מחבבת אותי מאוד. תגיד יום שני, למה לא תציע ניסויים לדוב? סלחי לי, אישה זקנה. כפי שאתה רואה, אני סתם אישה זקנה, אין לך מה לשדוד ממני חוץ מן הבגדים שלי, תן לי ללכת. את טועה לחלוטין, גברתי, לא התכוונו לשדוד אותך. איזו הקלה, כשראיתי אתכם חשבתי שאתם שודדי דרכים. כל כך נבהלתי, חשבתי שאני מתעלפת. אם כן, מה אתם רוצים ממני? ראשית, רצוננו להתנצל שהפחדנו אותך. גם אני מצטער על אי הנעימות. אנחנו קצת עצבניים מפני שאנחנו מסתובבים ביער כבר 3 ימים. חשבנו שאולי את תוכלי להראות לנו את הדרך, כלומר, אם את מכירה את הסביבה. תלוי לאן אתם רוצים להגיע, אדונים, ואת מי אתם מחפשים? אנחנו מחפשים בית מסוים שמתגוררים בו 7 גמדים טובים. האם את מכירה אותם? אמרת גמדים? את מכירה אותם? כמובן שאני מכירה אותם, הם חברים שלי. הרי רק לפני 2-3 ימים ביקרתי אצלם. כלומר, הבית קרוב לכאן. בכיוון הזה. אני חושב שהיינו בצד הזה של היער כבר כמה פעמים. אם כך פשוט החמצתם את המקום. עליכם להמשיך ולחצות עוד 2 הרים, ואז תמצאו את הבית. תודה לך, גברת נחמדה. מוזר. הגענו למבוי סתום. נדמה לי שהאישה הזאת נתנה לנו הוראות לא נכונות. היי, הנה אתם! הרי זה גמד! חיפשנו אתכם בכל המקומות וסוף סוף מצאנו אתכם. האם אתם מחפשים במקרה נערה יפה ושמה של גיאה? מה? אתה רוצה לומר לנו שאתה יודע איכן היא נמצאת? היא מתגוררת עמנו. באמת? היי אחים, בואו ותראו את מי מצאתי בדיוק כאן, קלאוס והנסיך! אתה אומר שאישה זקנה ביקרה אצלנו בבית? והיא נתנה לכם הוראות שגויות? אחים, ייתכן שהאישה הזאת היא המלכה המרשעת? אם היא באמת המלכה, אנחנו בצרה צרורה, כי השארנו את שלגיה לבדה בביתנו. אבל אנחנו מכירים את המלכה, והאישה הזקנה הזאת אינה דומה לה בכלל. אולי המלכה ביקשה מאיזו מכשפה או קוסם כלשהו לשנות את המראה שלה? פעם אחת שמעתי על האפשרות הזאת. בואו נחזור מיד הביתה, מיד! כן? מי שם? אני אישה זקנה, נודדת בדרכים. את מוכנה לתת לי להיכנס לנוח? אני יודעת שזה נשמע אכזרי מאוד, אבל פשוט אסור לי להכניס הביתה איש. אבל
אבל אני כל כך תשושה, אוכל להיכנס לכמה רגעים? אבל הבטחתי לגמדים שלא להכניס איש הביתה. יש לי רעיון. אבל אני צמאה. אולי אוכל לפחות לשתות מן הבאר שלך מעט מים? כמובן, בבקשה. זה כבד כל כך. גברתי, הדלי לא עולה למעלה. אני חלשה מכדי להרים את הדלי. או, לא. את יכולה לעזור לי רק דקה אחת? אישה מסכנה. הנה, שתי מן הספר שלי. יפה שהבאת לי לימונדה. יפה שאת מתחשבת בזולת. באמת, אני מצטערת שלא הרשיתי לך להיכנס, אני מתנצלת. אין דבר, את יודעת שבימינו חייבים להיות זהירים מאוד. ועכשיו תרשי לי לגמול לך במתנה צנועה. רגע אחד, איפה זה? כן, קחי. או, איזה תפוח נהדר. מהר יותר. אני מקווה שזה יהיה גבול נאות לטרחה שלך. או לא, אינני יכולה לקבל ממך דבר. וכשתהיי לבדך ביער, את תהיי רעבה מאוד. או, בבקשה, קחי את התפוח. אבל זה המאכל האהוב עליי. אם כך, אל תתביישי, הוא קחי לך את התפוח ויחלי אותו בתיאבון. הרי אינך חוששת מפני אישה זקנה כמוני, נכון? מובן שלא. מהר יותר, מהר. יפה. אולי נאכל את התפוח יחד? טוב, אני מוכנה אם את מתעקשת על כך. ועכשיו יחלי את הכל. קדימה, אל תתביישי. קחי לך ביס גדול ותראי כמה התפוח הסיסי ומתוק. אני מודה לך מאוד. את ילדה טובה מאוד. תפוח מורעל יקירתי, ועכשיו שום דבר כבר לא יעזור לך. את אוהבת תפוחים, לכן נפלת בפח יקירתי. שגיה, מצאנו את קלאוס ואת הנסיך, הגענו. הם באים. תראו, מישהו בורח שם. אחריה, קלאוס. למה? אוי, למה? אסור היה לנו לעזוב אותה. היא מתה. ראיתי אותה פונה לשם, אחריה. לא תתחמקי מאיתנו. בעוד הגמדים מתאבלים על שגיאה המסכנה, קרא הזאב לחבריו. כל להקת הזאבים נהנתה לקריאה של חברם, והם הגיעו במרוצה, ומיד ידעו מה עליהם לעשות. לכן המכשפה הזאת היא המלכה. המכשפה הזקנה נתנה למלכה משקה שיהפוך אותה לאישה זקנה, ועתה היא מלחמה כמו נמרה כנגד כל הזאבים שבאו לנקום את נקמתה של שגיאה. אכן, מי שמבקש לפגוע באחרים רק בגלל קנאה עיוורת ואכזרית, סופו להיפגע בעצמו. שלגיה שלנו מתה. ולעולם לא תשוב דוב, לעולם לא תקבל עוד שאריות של אוכל שקיבלת ממנה שהיא הייתה עוד בחיים. לפתע פתאום, כאילו ידע הדוב משהו שאיש מלבדו לא ידע, קפץ הדוב על הארון וניסה להפוך אותו. שלגיה, בסך הכל ישנת. באמת? אוהו.
הדוב בחוש הריח המפותח שלו ידע ששלגיה לא בלעה את כל התפוח המורעל, ולכן לא ייתכן שמתה. החתיכה הקטנה שבלעה גרמה לה רק לישון שינה עמוקה. שלגיה ניצלה בזכות אהבתם של קלאוס הנסיך ושבעת הגמדים. הנסיך הביא את שלגיה לארמונו, נשא אותה לאישה, והם חיים באושר ואושר עד עצם היום הזה. מה שעכשיו אומר לקרוא שייך